זאת, כמו שאמרנו. בעצלנות, כן. כן. עוד דבר שאני אזכיר בהקשר למקרה הזה, ואולי ייתן עוד פתח למקרים אחרים, זה שהרי הפרעות קשב זה דבר גנטי. גם להורים, למישהו מהם, לפעמים לשניהם, מבוגרים עם הפרעות קשב, קוראים להם כל מיני דברים, בנישואין ומחוץ לנישואין, ויש הרבה הסתבכויות לאנשים עם הפרעות קשב, ושאתה פוגש מישהו שגדל למשפחה עם הפרעת קשב, אתה רואה שהוא בעצם מתמודד עם עוד כל מיני סוגי טראומות שהיו במשפחה, וכל מיני סודות שהיו במשפחה, והדברים הם מאוד מורכבים. אבל לא צריך להתבלבל, יש את הפרעת הקשב, ויש את הדברים הנלווים שצריך להתמודד איתם. בכל אופן, אותה בחורה שהגיעה, סיפרה גם על הצבא שלה, שהיה לה תפקיד מאוד נחשב בצבא, אבל גם שם מאוד טוטלי, תמיד צריכה להישאר שעות ארוכות אחרי שכולם הולכים. ככה היא הגיעה. מה שעשינו, עשינו לה אבחון מקיף. פגשה גם את הפסיכולוגית שלנו, עשתה בדיקה ממוחשבת מקיפה, אבחון רפואי, ומצאנו שיש הפרעת קשב, ובאופן לא מפתיע גם פרפקציוניזם ברמה מאוד מאוד גבוהה. איפה שאנחנו אומרים פרפקציוניזם, צריך לשמוע חרדה. את אנשים פרפקציוניסטים, יש להם נטייה להיות מאוד חרדתיים, וכשזה בא עם הפרעת קשב, החרדה מאוד עולה, כי הם בעצם לא מצליחים לשלוט על הביצוע שלהם, על הפרפקשן שלהם, הם לא מצליחים לשלוט. בדיוק, איך זה מתבטא באמת. ואז מה שרואים, את הצד השני של הפרפקציוניזם, של ההימנעויות. הפרפקציוניסט הוא גם נמנע גדול מאוד, כאשר הוא לא בטוח בהצלחה שלו. אוקיי. אז יש אנשים שאולי יהיו מופתעים שיגידו עליהם שהם פרפקציוניסטים, כי הם בעצם לא עושים שום דבר פרפקט. הם אומרים, הלוואי והיינו פרפקציוניסטים. בכלל זאת אמירה פרפקציוניסטית, כן? הלוואי והיינו. אבל בעצם הם נמצאים בצד השני של הסקאלה. הם נמנעים מהמון דברים. אבל זה מאותו פרפקציוניזם. אז מה קורה עם הבחורה הזאת היום? כן, הבחורה הזאת עברה אימון אישי, ובעצם היא למדה לתעדף את סדר היום שלה נכון. יש דברים שהם דחופים, יש דברים שהם פחות דחופים, היא למדה לארגן את עצמה, היא למדה לבנות יומן לעצמה. היא גם התחילה טיפול תרופתי, וגם פה אני אגיד משהו. יש נטייה לחשוב שהפרעת קשב מפריעה ללימודים. הנה באה בחורה שהיא לא לומדת כרגע, שמאוד מאוד נהנתה מהטיפול התרופתי של הפרעת הקשב. היא לקחה קונצרטה. הקונצרטה עובדת כל היום, 12 שעות, וזה מאוד עזר לה לרכוש את הכלים מהאימון וליישם אותם ביום-יום. אוקיי. ומה שאתה רואה היום, אחרי חודשים ספורים של עבודה, שבעצם היא הצליחה ליצור חלק ב' ליום שלה. ויש תחביבים, ויש חברים, כן. ויש זוגיות, ויש עבודה. מדהים. ועוד מעט היא תיכנס לסשן נוסף, כדי שהיא תעשה גם פסיכומטרי ותתחיל לימודי תואר. מעניין, מעניין, מעניין. ממש, וואו. תודה רבה לך, דוקטור בועז רפפורט. שלום לדוקטור בועז רפפורט. בוקר טוב. רופא להתפתחות הילד ומנהל מרפאות קשר. היום נשוחח על ההשפעה שעלולה להיות להפרעת קשב וריכוז על יצירת זוגיות. איזה מקרה אתה הולך להציג בפנינו? נושא הזוגיות הוא הרבה פעמים לא משתייך ישירות להפרעת הקשב, אבל כשאתה הולך מאחורי הקלעים של האנשים, אתה רואה שהיו בעיות חברתיות בעבר, ואם לא טיפלו בזה אז יהיו גם בעתיד, וחלק מזה גם ילך לזוגיות. אני רוצה לספר על בחור בן 38 שהגיע אלינו, בגלל שהוא קצת שמע בתקשורת על בעיות קשב, והוא התחיל לקשר את זה לעצמו. הסיפור שלו שהוא רווק, בן 38, וגר בבית של ההורים. הוא עוסק בתחום שהוא תמיד נמשך אליו ותמיד היה טוב בו, משהו שקשור למחשבים. גם בבית הספר היה איזו מגמה שעסקה בזה, אז רק בזה הוא הוציא ציונים טובים. הוא סיים למעשה בלי בגרות את הבית ספר. הרבה חברים אף פעם לא היו לו. נותרו לו איזה 2-3 חברים שנסעו לחול, ואז הוא גם נשאר בלעדיהם. קשה לו מאוד ליצור את הקשרים, קשה לו לייצג את עצמו נכון. יש אנשים שבעיית הקשב מפריעה להם נגיד לקבל עבודה, כי הם באים לרעיון עבודה והם לא יודעים לתקשר נכון ברעיון, ואז מתרשמים מהם לא טוב. מסתבר שפגישה ראשונה בדייט או שנייה, יש בה אלמנטים של רעיון עבודה גם, כי אתה אמור לייצג את עצמך, כי הרושם הראשוני קשה לתקן אותו, כמו שאנחנו יודעים. הוא הקובע. והסתבר ששם הוא היה נופל
פעם אחרי פעם, בפגישה הראשונה והשנייה, וזה כבר לא היה ממשיך הלאה. למעשה הוא בא אלינו אחרי שלא היה לו קשר משמעותי כבר 10 שנים, למעלה מ10 שנים. גם בעבודה יש לו קצת בלגן, אבל בסך הכל הבקשה העיקרית שלו הייתה לשפר את הזוגיות שלו. הוא עבר אבחון, מצאנו שיש הפרעת קשב מהסוג השקט, מה שנקרא. הוא לא היפראקטיבי, הוא לא מחצין את הקשיים שלו, הוא מאוד מופנם, הוא מפריע בעיקר לעצמו. אבל בגלל שהוא עובד בנישה שמעניינת אותו, אז דווקא בניגוד לאחרים, מבחינת קריירה, אתה לא רואה הרבה זיגזגים. בסך הכל מאוד יציב בעבודה, הוא מחלק את השבוע בין חלק להיות שכיר וחלק להיות עצמאי, ושם לא באמת הייתה בעיה. אבל עצם זה שהוא גר אצל ההורים ואין לו זוגיות... זה איזשהו אור אדום, בכל זאת זה מוזר. נכון מאוד. אז מה היה אופן הטיפול? אופן הטיפול היה שהתחלנו איתו תהליך של אימון אישי, וכשעלינו על זה שבעצם הבעיה היא בפגישה הראשונה והשנייה, הכנסנו עוד אלמנט לאימון והבאנו מאמנת אחרת שהיא לא המאמנת האישית שלו, ופשוט עשינו סימולציה יחד עם המאמנת. ועבדנו על פגישה ראשונה ושנייה בעצם. איך מתנהגים בפגישה הראשונה או השנייה? כן, ומה בעצם הוא למד? הוא למד לפענח נכון את מה שמשדרים לו. הסיבה אתה מחייך, אתה לומד גם. לא, כי אני כבר מתאר את הדייט הבא שלי, שאני שם לו אוזנייה והוא מאחורה. גדול. בועז, האם שומע? כן. איך הוא מפענח מסרים שהוא מקבל? מה הוא עושה כשהוא מאבד קשב? כי זאת הייתה אחת הבעיות שהוא לא שורד את המפגשים כי הוא מאבד קשב. מה זאת אומרת? הוא מתחיל לחשוב על דברים אחרים, יש לו בעיות קשב וריכוז, זה הולך איתך לכל מקום בעצם. הוא מוסך, הוא מוסת, לפעמים פנימית, לכל מיני מחשבות. במאמר מוסגר, יש הרבה אנשים שזה מפריע להם ביחסי מין, הדבר הזה. שהם במקום אחר. כן, הם מוסכים מכל מיני דברים. אבל פה עוד לא הגענו לזה, כן? אנחנו בפגישה הראשונה, ובעצם לימדנו אותו גם איך לזהות את המצבים שהוא לא בקשב, ומה לעשות עם עצמו בזמן הזה. אוקיי. אז הכנסנו הרבה מודעות והרבה שליטה עצמית לסיפור. עברה שנה, והבחור יש לו זוגיות יציבה, והם מחפשים עכשיו דירה, הוא ובת זוגו, לצאת מן ההורים, ובאמת סיפור של הצלחה עם אימון, שבן אדם בא, התמסר לעבודה. כמה מפגשים צריכים, זאת אומרת, במקרה הזה, כמה מפגשים? לאורך השנה, הוא נגיד בחודשיים, 3 ראשונים, הוא בא כל שבוע, ואחר כך הוא בא עד פעמיים, הוא היה בא פעם בשבוע לחודשיים 3, ואחר כך הוא בא פעמיים בחודש, עד פעם בחודש, ולמעשה לפני 4 חודשים הוא סיים את התהליך. אז זה בעצם אצלו היה תהליך של שנה בערך, נכון? נכון, של מפגשים. של שנה, אבל גם היה צריך ליצור זוגיות אמיתית ולבסס אותה. וכמובן, תוך כדי השנה הוא מצא בת זוג. נכון, הוא מצא בת זוג. תוך כדי. הם מחפשים בית עכשיו. אז טוב, אז מה, תהיה חתונה? אני מקווה. יפה, איזה כיף. כן. תודה רבה לך, דוקטור בועז רפופורט. אבל לפני כן נשאר לרגע בעולם הילדים ובית הספר, ביחד איתך, דוקטור בועז רפופורט, רופא להתפתחות הילד ומנהל מרפאות קשר. איזה מקרה תציג בפנינו הבוקר? מקרה מאוד סוער של ילד בכיתה ה' שהגיע כבר מאובחן עם הפרעת קשב, ואפילו נתנו לו טיפול תרופתי שעבד איזושהי תקופה מסוימת. כמו בהרבה מקרים אחרים, אני רואה שהורים עושים מה שאומרים להם, הולכים ועושים אבחון לנוירולוג או לרופא אחר שמטפל בתחום, וגם נותנים תרופות. רק 2 דברים הם לא עושים. 1, הם לא מקבלים הדרכה, מה בעצם יש לילד שלהם, וב', הם לא מקפידים על בדיקות מעקב. אז מה שיצא פה, שילד שכן אובחן וכן טופל, הטיפול הפסיק לעבוד, ההורים לא באמת הבינו מה יש לו, בבית הספר גם לא הבינו מה יש לו, והיו המון פיצוצים. יש מושג שהוא בא מספרות לא מקצועית, אבל זה נקרא ילד פיצוץ. ילד פיצוץ זה ילד שבאירועים קטנים פתאום מאבד שליטה ומה שנקרא מתפוצץ, והוא היה ילד כזה. הייתה לו סטיגמה כבר בבית הספר, הוא היה אחד מהקשים של בית הספר. היה רב עם הילדים, רב עם המורים, המון התקלויות, וכמובן שהוא בא הביתה הוא גם חוטף מההורים, בעיקר מהאבא, שלא מקבל את ההתנהגות שלו וחושב שיש לו ילד לא טוב. כשהגיע לאבחון גילינו ילד כמו תמיד מקסים,
עם כוונות מאוד טובות, מאוד חכם, עם הפרעת קשב שהיא מאוד ייחודית, למרות שהיא לא מאוד נדירה, שהיא נקראת היפראקטיבית אימפולסיבית. כלומר, זה ילד שאם אתה עושה לו טסטים, הוא עובר את כל הטסטים. הוא כל כך מבריק שהוא קצת מתרכז והוא יודע כל מה שצריך. אבל הילדים האלה, וזה מאפיין יותר בנים, הם הרבה יותר תזזיתיים, הם הרבה יותר עצבניים, והם יכולים להיות תוקפניים אם אתה נתקל בהם לא טוב. אבל אין בהם אלימות מבפנים, ואין פה בעיה התנהגותית אמיתית, אלא רק צורת התנהלות מאוד עצבנית, פרפקציוניסטית, לא סובל תסכולים, לא סובל שעושים איתו דברים שלא צודקים, וככה הוא הגיע אלינו. אז איך אפשר לעזור להורים שלו בעצם? כבר באבחון, האבא, שהוא לא מאוד שונה ממנו, כמובן, הבין, בזמן האבחון, פשוט האסימונים נפלו לו, שיש לו ילד טוב. רק הוא לא תמיד מתנהג טוב, כי זה לא תמיד מצליח לו. וכמה שזה נשמע מילים מאוד מאוד מובנות מאליהן, זה לא מובן מאליו בחיי היום-יום. וההורים הופכים לשופר של מערכת החינוך בתוך הבית, והילדים חוטפים בריבוע. ואז האבא התחיל להבין את הילד שלו, וכבר התחיל המהפך. הצעד הבא זה שגייסנו את בית הספר, וגילינו לבית הספר שהילד מאוד חכם. בית הספר לא שם לב שהוא מאוד חכם. היו כל כך הרבה אירועים שלא התעסקו עם היכולות שלו בכלל. במקרה הזה גם חשוב היה מאוד להיעזר בטיפול תרופתי, וזה גם מה שעשינו. והעבודה האימונית הייתה עם הילד, עם ההורים של הילד ועם בית הספר. ומה המצב היום? איך הוא סיים כיתה ו', מתנהל כל העניין? הוא הגיע בכיתה ה', הוא סיים כיתה ו' עם תעודת הצטיינות התנהגותית ולימודית. וואו. וקיבל זכות לעבור לחטיבת ביניים ממותגת היטב, בזכות הישגיו והתנהגותו. ואיך ההורים? ההורים כמובן שינו דרכם, והילד הרבה יותר מובן ומוערך גם בבית. המורים הבינו אותו אחרת, הגיעו איתו להסכמים, מה הוא עושה לפני שהוא מתפוצץ, הרשו לו לצאת, הרשו לו להירגע. זה ילד שהיה צריך הרבה פעילות גופנית כדי להירגע. אז בעצם, בועז, מה שאתה אומר כאן זה שילוב של טיפול של הילד שמחייב גם את ההורים. ברור, זה תמיד קודם כל ההורים, וזה אחר כך הילד, ואם אפשר, ונעשה הכל כדי לצרף גם את הצוות החינוכי, ופה הצלחנו. והבית ספר, כמובן. כן. טוב, דוקטור בועז רפפורט, אני מאוד מודה לך. בבקשה. בוקר טוב לדוקטור בועז רפפורט, רופא להתפתחות הילד ומנהל מרפאות קשר. הבוקר יש לך סיפור אופטימי במיוחד עבורנו, נכון? כן, יש סיפור אופטימי, אבל שהתחיל מאוד מאוד פסימי. לא אופטימי, כן. נכון. אפילו הייתי אומר בצורה קיצונית. הגיעה משפחה עם זוג הורים עם ילד באמצע חטיבת הביניים, מעיר דרומית, שהסיפור הוא שהילד כבר הובחן ויש לו הפרעות קשב, הוא כבר קיבל תרופות, אבל המצב כל כך הידרדר שכבר היה על הפרק אשפוז כפוי עבורו. וואו. בעיקר בגלל מה שקורה בבית. ההורים לא משתלטים עליו, הוא בועט בדלתות, הוא יורק, הוא לא בשליטה. הציונים שלו טובים. בבית ספר לא היו באמת בעיות משמעת, אבל עיקר הבעיות היו בבית. גם בבית ספר לא הכל היה תקין, אבל הם באו בעיקר בגלל זה, ולכן גם רצו להוציא לו אשפוז, הוא גם קיבל תרופות פסיכיאטריות קודם לכן, ודברים לא ממש השתפרו. אנחנו התרשמנו מילד עם סיפור מאוד דרמטי, כשהקשיים עצמם, שאתה בוחן אותם אחד לאחד, לא נראו כל כך דרמטיים. הוא לא הכל פרפקט, אבל לא כצעקתה. אוקיי. ומיד הבנו שבעצם יש פה משהו באינטראקציה שעושה את הפיצוצים האלה. חוסר הבנה משווע של ההורים אותו, יוצר פיצוצים. ואם אנחנו מדברים על ההורים, אז על מי בייחוד אנחנו נדבר? על האמא. כן. וכמו במקרים אחרים, אתה רואה שכגודל השינוי שתעשה מול האמא, זה יהיה גודל ההצלחה של הסיפור כולו. וזה מה שהיה פה. זה לא היה רק האמא, יש לו גם אח ואחות גדולים, גם היינו צריכים את עזרת בית הספר, אבל המאמנת שנכנסה, וזה בעיקר היה תהליך של אימון פה, פחות דומיננטיות תרופתית, המאמנת נכנסה בעיקר להסביר להורים את הפרעת הקשב של הילד,
איך לשפר את הסמכות ההורית שלהם כאשר הם מבינים את הפרעת הקשב ולא נכנסים בו על כל דבר. נתנה כלים לילד עצמו, איך לפנות לכל מיני דרכים אחרות כשבא לו להתפוצץ. עבדה גם עם האח והאחות של הילד. היחסים בבית מאוד מאוד השתפרו. היינו צריכים גם את בית הספר, גם שם נעשתה התערבות, אבל הדומיננטיות הייתה בתוך הבית. ולראה איזה פלא, היחסים בין ההורים השתפרו. האמא שתמיד חלמה ללכת ללמוד, התחילה ללמוד. וואו, פינתה זמן לעשות עם עצמה ספורט. סידר את כל הפאזל הזה. נכון, כי כשקורה ההפך, גם סטטיסטית רואים את זה, משפחות שמתעסקות עם הפרעות קשב, הן בסכנת פירוק. זה מאוד משפיע על כל המשפחה, מה גם שהרבה פעמים למישהו מההורים יש, ואז זה לא מפתיע. זה בדרך כלל עובד ככה, נכון? זה עובד ככה. זה גנטי. והדומינו הזה גם עובד הפוך. כשאתה מכניס התערבות חיובית, אז זה משפיע חזרה על המשפחה. אז כולם זוכים. כן, כולם זוכים. התקשורת מאוד משתפרת, התפריט גדל של תגובות, כל אחד לומד לייצג את עצמו נכון, והילד הזה, ממצב של כפי שתיארתי, עומד לפני תיכון ומגיש את המועמדות שלו לפנימייה הצבאית בחיפה, שאנחנו יודעים שזה מקום מאוד איכותי. נכון. והוא אפילו שוקל, הוא אפילו שוקל לא לספר להם על ההבחנות שלו מן העבר, כן? כדי לא להחתים את עצמו. הוא בא מאוד בטוח לסיפור הזה. וציינת מקודם שדווקא הטיפול הוא היה לא תרופתי. נכון. הרי לא חשבו לאשפז אותו. נכון. ופתאום זה הפך להיות בעצם לא זה העניין. התחלנו להקשיב לו, התחלנו להבין על מה מדובר, וזה שינה דיכוטומית את המצב. אז היום? היום אנחנו במקום אחר לגמרי, קיבלנו מכתב מסכם מההורים, מכתב תודה על כל התהליך, והם באמת במקום אחר. ואני רואה שוב ושוב, כשההורים מוכנים לעשות מהלך, אפשר לשנות 180 מעלות את הדברים. וואו. הבעיה היא שבדרך כלל מפנים את הילד לתיקונים, לטיפולים. גם הילד הזה היה בטיפול פסיכותרפויטי. שגם אנחנו צריכים בעצם. אנחנו קודם כל צריכים להבין אותו ולהפסיק לשלוח אותו. ואם אנחנו שולחים אותו, להיות חלק מהתהליך הזה. בועז רפפורט, כרגיל, תענוג גדול. תודה רבה. עכשיו אני איתך, דוקטור בועז רפפורט, רופא להתפתחות הילד ומנהל מרפאות קשר. איזה מקרה תציג בפנינו הבוקר? יכול להיות שהמקרה שאני מציג זה היה בילדותו כמו הברנש מהסיפור של זיו. מכיוון שאיפה שאתה רואה פעולות אימפולסיביות, תוקפניות, חד צדדיות, אמוציונליות מאוד, לא יפתיע אותנו אם נמצא שם יותר בעיות קשב וריכוז. כי בילדותם עשו בעיות בבית ספר, בבגרותם אנחנו רואים שיש שיבושים בחיים מכל מיני סוגים. כולל גירושין דרך אגב. כן. אני רציתי לספר היום על נער שהגיע אלינו במעבר מכיתה ז' לכיתה ח'. עמד להתחיל את כיתה ח'. הסיפור שלו הוא סיפור של הבחנה שנעשתה כבר בתקופת הגן. ילד שהובחן בתקופת הגן עם הפרעת קשב וריכוז. המחקר מראה שככל שאתה מאובחן מוקדם יותר, כלומר ככל שהסימפטומים שלך בולטים החוצה מוקדם יותר, יש לך הפרעה קשה יותר. או בשפה רפואית, הפרוגנוזה שלך פחות טובה. כלומר, אם לא תעשה כלום או לא יעשו איתך כלום, יש סיכון שהמצב ילך וידרדר. ולכן אני גם מציע להורים שהילדים כבר בגן, יש איתם הרבה עניינים וצריכים להבחן את הילד. והגננת אומרת שהילד מפריע הרבה. לא רק מפריע, היא מאבדת שליטה על הילד והוא עושה דברים חריגים, זה אור אדום רציני, כי העתיד עוד לפנינו, וכדאי לנו לדעת מול מי אנחנו עומדים ומה הילד הזה באמת צריך מאיתנו. הילד הזה הובחן בגן, ומהגן עד שמגיע אליי כיתה ז'-ח', היה מטופל גם תרופתית. זאת אומרת שלכאורה נעשה פה כל מה שדרוש היה לעשות. אבל המצב רק הלך והידרדר. בעצם הידרדר מהסיבה שלילד הזה לא רק יש הפרעת קשב, אלא גם הפרעת התנהגות. הפרעת התנהגות זה אומר שכאשר אתה מרגיש מותקף, אתה תוקף בעצם. וזה לא משנה מי מולך.
שזה יהיה אנשים פיזית חזקים ממך, שזה יהיה דמויות סמכות, שברור שלא כדאי להתעסק איתם. הוא לא רואה את זה. הוא לא רואה את הדברים האלה באותו רגע. ברגע שהוא מרגיש מותקף, הוא תוקף. הוא בכלל לא מבין למה המבוגרים חושבים שהם יכולים להחליט עליו. הוא גם רוצה להחליט עליהם. דפוס החשיבה שלו מגיל ילדות מוקדמת הוא דפוס של בן אדם מבוגר. אתה רואה אצל הילדים האלה שאיפה כבר לעסוק בעניינים של מבוגרים. הם רוכשים את השפה של המבוגרים נורא מהר, במיוחד כללות עסיסיות. הם חושבים על דברים שמבוגרים חושבים. אם זה בנות, אז הם יתאפרו מגיל צעיר, הם יהיה להם את הג'סטות הנשיות מגיל צעיר. הם מקדימים את ה... מקדימים מאוד מאוד מאוד. אז מה היה אופן הטיפול? ואם זה גברים, אם זה ילדים, בנים, הם רוצים לנהוג בגיל צעיר, הם רוצים לעשות את מה שהמבוגרים עושים. כשהוא הגיע אלינו, זה כבר היה אחרי התפרעויות די קשות בבית הספר, הוא שפך כוס קפה רותח על המורה. היו דברים די חריגים. מאוד. בהיותו מטופל תרופתית וכולי. מה שעשינו, גילינו שהילד הזה, נער כבר, הוא מאוד מאוד מודע. הוא אינטליגנטי בצורה, זה גם לא מפתיע. הם בדרך כלל אנשים מאוד אינטליגנטיים, מאוד אינטליגנטי ומאוד מודע לעצמו גם. מה זאת מודע? מודע למה שהוא מודע עושה? למה שקורה, רק לא שולט בדברים, אוקיי. ורוצה שינוי. והעמדה הזאת, עמדת הפתיחה הזאת, אפשרה לנו לעבוד איתו ולעשות את השינוי. בשינוי בעצם הוא למד איך הג'סטות שלו ואיך ההתנהגות שלו מתפרשת על ידי הצד השני. אנשים עם הפרעות קשב לא עוסקים בזה בכלל. הם בכלל לא עוסקים בצד השני, הם עוסקים בדחפים